דרגה סמל ראשון, יחידה נחל 932, אזור חברון, תקופה 2005. אני זוכר מהמתקנים שהייתי צריך ללוות איזה עצור. לא ידעתי מה הוא עשה. לא זוכר מי עצר אותו. מישהו היה צריך ללוות אותו למתקן לבדיקת רופא באיזשהו מקום ליד אופרה, החתמר. ומשם הייתי צריך ללוות אותו למחנה אופר. הייתי איתו כל הלילה, והוא היה כל הזמן כפות ועזוק, והעיניים שלו מכוסות בכל מקום שהיינו. הייתה לי קשה החוויה של להוביל בן אדם עזוק ומכוסה בעיניים. היינו בלילה, היה קר, ישבנו בחוץ, ואז אמרתי לעצמי, לא אכפת לי, אני לא יודע מה הוא עשה, אני מתייחס אליו סבבה. הורדתי לו את האזיקים בלילה כשכולם היו ישנים ואת הכיסוי מהעיניים, אישנו סיגריה ואז החזרתי לו את האזיקים. הרגשתי שאני בן אדם.